שיעור מדהים של הרב מישאל ציון, והוא באמת דיבר על הדברים הבסיסיים שיש לנו בליל הסדר. יש לנו הרבה דיבור על הילדים ועל החינוך, והרבה דיבור על יציאת מצרים, נכון? אנחנו כל הזמן אומרים לעצמנו שאנחנו גרים בדור של גאולה, ומורכב לתת לילדים שלנו את התחושה של מה זה להיגאל. ואני רוצה ללכת לכיוון אחר. יש בהגדה של פסח סוד. יש עוד שכבה, גילה לי אותה רבי ומורי הרב שוקי רייך מאפרת, ואני אעשה לכם ספוילר. אני אגיד את הסוד מההתחלה, תוכלו לעקוב יחד איתי איך מוצאים את הסוד הזה לאורך ההגדה, ואולי כשתשבו השנה לליל הסדר תגידו, היי, יש עוד הוכחות לזה, לסיפור הזה. אז מעבר באמת ליציאת מצרים, לדרמה הגדולה, שאפילו דיסני עשו עליה סרט, יש עוד משהו. והסוד של ההגדה הוא, שבתוך ההגדה מתחבא לנו יוסף. קשה לראות את זה, כי זה לא תמיד על פני השטח, לפעמים זה מתחת לפני השטח, אבל מעבר לסיפור הלאומי הגדול של עם שלם שיוצא ממצרים כעם, מתחבא לנו יוסף, שאומנם היה 400 שנה קודם, אבל הוא מתחבא לנו בפנים. עכשיו נתחיל, ותכף אני אשתף איתכם את המסך. ובאמת, אנחנו הרבה פעמים מדברים על זה שגלות מצרים היא הסיבה ליציאת מצרים, נכון? יהודים גרו במצרים, הייתה להם עבדות, פרעו והמצרים התעללו בהם, וזאת הסיבה שבסופו של דבר הביאה אותנו ליציאת מצרים, הסיפור הלאומי. ואני אראה הערב שגם הסיפור המשפחתי היותר קטן, לפני כן משחק תפקיד מאוד גדול ביציאת מצרים. אז בואו נראה אם נצליח לעשות את מה שעשה הרב מישאל. בואו נראה. רגע, ואז בואו נראה. אוקיי, אז הנה הצלחנו. תראו, אני אהיה בצד הזה. נהדר, אז קודם כל באמת, לפני שאנחנו מתחילים, תודה רבה למי שאפשר את הערב הזה. הודינו לכם באנגלית ועכשיו נודה לכם גם בעברית. אז מגיד השנה מוקדש לעילוי נשמת ישעיהו דונצ'יק בן יואל ולאה, ומנחם מנדל גן אור בן משה יהודה הלוי ואסתר על ידי משפחת דונצ'יק, תודה רבה. ולכבוד לומדי ומלמדי בית המדרש לנשים, בברכת חג כשר ושמח מהרב מיכאל דוד וחי שמידמן. אז תודה רבה, בזכותכם אנחנו פה. אז באמת בואו נצלול פנימה. איפה אנחנו מוצאים את יוסף בהגדה, ואיך זה בכלל קשור לסיפור המוכר לנו על גאולה ועל יציאת מצרים. אז ככה, אחד הדברים המעניינים שאנחנו מוצאים במאה ה-16, נכתב על ידי המהרש"ל, והוא מלמד אותנו על הפרקטיקה הידועה, נכון? על החרוסת ועל הכורך, והוא כותב לנו ככה. ואחר כך יעשה כריכה, זכר לפסח בהסבה, ויאמר עליו כך היה הלל הזקן עושה, והתבלנו בחרוסת. ואחר כך אוכלים ושותים כל צורכו, כי נסתלק הסדר שלפני המזון. אחר האכילה יוציא מטמון, דהיינו, אפיקומן, כמו שהוא כרוך במפה, וישלשל לאחוריו, וילך בבית כמו ארבע אמות. ויאמר כך היו אבותינו הולכים עם משארותם צרורות בסמלותיהם. זאת אומרת, הוא אומר לנו כאן משהו קצת מוזר, הוא אומר לנו, הרב מישאל דיבר על זה שבסדר צריך להפעיל את כל החושים, ואומר לנו המהרש"ל, אתם צריכים ממש לעשות הצגה, לקחת את האפיקומן, את המצה, לשים אותה מאחורי הכתף וללכת כמו נוודים, כמו שהולכים במדבר. וזה מוזר, אני לא יודעת מה קורה אצלכם בבית. אצלנו בבית יש את הפליימוביל, נכון? באמצע השולחן שחוצים את הים, מישהו אחד עשה את זה וכולם עושים את זה אחריו, אבל אני לא מכירה בהרבה בתים ששמים את האפיקומן על הכתף ומתחילים ללכת, את זה אני פחות מכירה, אבל הוא אומר שככה אנחנו צריכים לשחזר, איזה כיף לשמוע שיש אנשים שעושים, לשחזר איזשהו מסע פיזי.
עכשיו כך, במסכת פסחים, בדף סמכי עמוד ב', כתוב כך, כל אחד ואחד נותן פסחו באורו ומפשיל לאחוריו, כמובן שהוא מדבר על הקורבן, אמר רב איליש תיאות. נכון, מילה מוזרה? מילה מוזרה. גם רשי אומר לנו שזאת מילה מוזרה, והוא מסביר כך, כל אחד ואחד כשהיו הולכים לבתיהם, היה נותן פסחו באורו ומפשילו לאחוריו, אמר רב איליש שם חכם, הוא מסביר לנו שזה שם, אל תחפשו פה משמעות במילה, תיאות, דרך סוחרים ישמעאלים הוא זה. רגע, אני חשבתי שאם אנחנו צריכים לשחזר משהו פיזי של יציאת מצרים, אז חשבתי שאנחנו עושים הצגה של איך יצאו ממצרים. אומר לנו רשי, לא. אתם צריכים לשחזר סוחרים ישמעאלים. סוחרים ישמעאלים, עוד פעם אני עושה ספוילר, זה מהסיפור של יוסף בכלל. הרי אנחנו לא היינו סוחרים ישמעאלים כשיצאנו ממצרים, אבל רשי אומר, אתם בעצם צריכים לעשות הצגה של הישמעאלים, שאולי אלה הישמעאלים שבאמת ירדו למצרים, ולקחו איתם את יוסף. אז תראו איך מתחיל להתחבא לנו פה הסיפור הזה, של דווקא של יוסף, מאוד מאוד פרטי, מאוד אישי, ולא כמו שאנחנו רגילים לדבר על יציאת מצרים במובן מאוד לאומי. בפסחים דף זין, אנחנו מדברים בתחילת מסכת פסחים, על הטקס הזה שהם מחפשים את החמץ, נכון? יש מסורת מאוד מפותחת להחביא את פירורי הלחם, ובמסכת פסחים, אופ, אם אני עוברת לפה, הנה. מסכת פסחים מנסים לדון למה צריך נר. אנחנו הולכים ברחבי הבית, מחפשים את החמץ, אומרת הגמרא, מיני הני מילי. מאיפה הסיפור הזה, למה צריך נר? אמר רב חיסדא, למדנו מציאה ממציאה, ומציאה מחיפוש, וחיפוש מחיפוש, וחיפוש מנרות, ונרות מנר. הגמרא אומרת, אנחנו יודעים את זה, למדנו את זה במסורת מאוד ברורה, אומרת הגמרא, מציאה ממציאה, כתיב הכה, כתוב כאן, שבעת ימים, שאור לא ימצא בבתיכם, וכתיב הטם, שם, ויחפש בגדול החל ובקטן קילה, וימצא. שימו לב, הוא אומר לנו, רגע, אם הייתי מחפשת פסוק שהגמרא תסביר למה מחפשים עם נרות, מאוד הגיוני להגיד שבעת ימים שאור לא יימצא בבתיכם. אבל הגמרא ממשיכה ואומרת, בגדול החל ובקטן קילה וימצא. זה פסוק שמדבר על האחים של יוסף. נכון? כשהאחים של יוסף פוגשים את יוסף ועוד לא יודעים שזה אח שלהם, הוא עוד מתנכר אליהם, הוא שולח אותם הביתה ומחביא להם גביעי כסף בסקים. והם מחפשים את זה ומוצאים ונמצאים במצב נורא והיום, איך זה הגיע אליהם, והם מבינים שתהיה סנקציה על זה. כל הסיבוך הזה של יוסף ואחיו, ופתאום זה הפסוק שהגמרא בפסחים מדברת על מציאה, מדברת דווקא על הפסוק של החיפוש אצלם בתיקים. שזה מאוד מעניין, כי הגמרא לא סתם אומרת את זה, הרי אפשר היה למצוא פסוק אחר, תסתכלו בהמשך, מציאה מחיפוש, אומרת הגמרא, דכתיב בעת ההיא, אחפש את ירושלים בנרות, ויש פה עוד פסוקים, אפשר למצוא עוד פסוקים על מציאה ועל נרות, אומרת הגמרא, לא. אני זורקת אתכם פה לסיפור יוסף ואחיו, כי זה משמעותי. עכשיו, מי שקורא כאן את הגמרא, בהסך הדעת, לא בדיוק שם לב. אבל מי שקורא פה בתשומת לב, חייב להגיד לעצמו, מה קשור? איך קשור הסיפור של יוסף והאחים לחיפוש חמץ, לליל הסדר, להכנות של ליל הסדר? אז אני מבטיחה שאני אענה על השאלה. עכשיו אנחנו מגיעים לחידה. החידה גר במאה ה-18 בירושלים, כתב את שוט חיים שאל, והנה, תראו איזו שאלה מעניינת הגיעה אליו. מישהו בסביבה שלו צחק על חד גדיה, נכון? חד גדיה מופיע בסוף, לקראת סוף הסדר, אנחנו כבר שתינו, אנחנו כבר עייפים, זה נראה לנו איזשהו אפרטיף כזה, לא אפרטיף, כינוח כזה לקראת הסוף, משהו חמוד, גם המצב רוח בדרך כלל יותר כליל, ונראה לנו שזה
שיר, אבל מה הסיפור המרכזי? ותראו איזה שאלה שאלו את החידה. שאלת ממני, אחד שהיה מתלוצץ על פיוט חד גדיה, מישהו היה עושה צחוקים, צוחק על זה, אומר, מה זה השיר המצחיק הזה שאתם שרים? שאומרים בערי אשכנז, ליל התקדש חג, ופער פיו. שימו לב, הוא צחק על הפיוט ואמר, מה זה השיר המצחיק הזה שאתם שרים בסוף ההגדה באשכנז? ואז קם אחד מהחבורה, זאת אומרת, מישהו שמע את זה, את הצחוק הזה, ונידה הוא. אמר, מה זאת אומרת, אני גוזר עליך נידוי, כי אתה מעליב ככה את אחד הפיוטים של ההגדה. אז מה ששאלו את החידה, האם הנידוי הזה תופס? האם הנידוי הזה רציני? האם נידויו נידוי, או דילמה, או שמה, שלא היה חייב ונידו שלא קדים? שואלים את החידה, יש לנו פה בלגן חברתי, אחד צחק על חד גדיה, אחד נידה אותו, מי צודק? עונה, שוט חיים שאל, תשובה, כל כי היי מילתא פשוטה לפניה, כי אנוש זה זד יהיר לצה מתלוצץ. קודם כל הוא אומר, זה שצחק על חד גדיה, פחות או יותר רשע. על מה שנהגו רבבות אלפי ישראל בפולין ואשכנז וכולי וכולי, כולם אומרים את זה, לא אלמן ישראל, כמה וכמה ראשי ישיבות וגאוני הזמן, השם עליהם יחיו, וכולם אמרו ואומרים פיוט זה. זאת קודם כל הוא אומר, מה זאת אומרת? רבבות אלפי יהודים אומרים את הפיוט הזה בליל הסדר, אתה אל תצחק על זה. אבל הוא ממשיך. ונמצא רשע זה מתלוצץ ברבבות ישראל וגדוליהם, אבות, בית דין וגאוני ארץ, אנושה וכולי. והנה הוא ממשיך, והוא אומר, ולמען תדע ידיד נפשי, אגיד את הרשום, כי יש כמה פירושים בפיוט זה. מהם נתפסו ומהם בכתב יד. הוא אומר, אני לא בטוח שאתה מבין את העומק של הפיוט הזה, הוא פיוט מאוד מאוד חשוב. והוא ממשיך ואומר, שמעתי על למעלה מעשרה פירושים בפרדס, פירושים נחמדים ומתוקים, והוא ממשיך על החשיבות, למרות שהוא לא באמת אומר לנו מה החשיבות, והוא אומר, שימו לב לסוף, והם דברים העומדים ברומו של עולם, ולכן אין לזוז כל אחד ממנהגו. אז בעצם החידה עושה פה משהו מעניין. הוא אומר לנו, הפיוט הזה מאוד חשוב, מצד שני הוא לא אומר לנו למה. הוא אומר, סיבה ראשונה, כולם אומרים אותו, את זה אני מבינה. סיבה שנייה, הוא אומר, בעצם יש כאן סוד, יש כאן פירושים, יש כאן עומק, ואסור לצחוק על זה, וברור שאותו אחד שצחק על זה, טוב עשיתם שנידיתם אותו. ועדיין, יש פה משהו לא 100% פתור, מה העומק, הוא לא הסביר לנו את זה, הוא רק אמר לנו כמה זה חשוב, אבל בואו נשאר עם זה, אנחנו עוד נגיע לחד גדיה, לקראת הסוף, ששני מסרים, אחד, זה שאנשים גדולים אומרים אותו, זה כבר משמעותי, ושתיים, יש לו חשיבות עמוקה, בנסתר, בנגלה, יש חשיבות גדולה לחד גדיה. עכשיו, תראו, בשולחן ערוך, באור החיים, כותב לנו רבי משה איסרליש, שכותב הגהות על השולחן ערוך, כמובן, השולחן ערוך פוסק כדעת, אני ארד שאני לא אפריע לכם, כדעת הספרדים, וברגע שבמקום שבהם האשכנזים חולקים, יש הגהות של הרמ"א, כותב ככה, נוהגים בקצת מקומות לאכול בסעודה ביצים, נכון? עד כאן, כמו שלמדנו, כמו שאנחנו מכירים מהבית. אבל עכשיו הוא מפיל את הפצצה והוא אומר, זכר לאבלות. ונראה לי הטעם, משום שליל תשעה באב נקבע בליל פסח, ועוד זכר לחורבן שהיו מקריבים קורבן פסח. אז רגע, מאוד מפתיע הדבר הזה, נכון? את זה לא לימדו אותנו בגן. אומר לנו כאן הרמ"א, יש מימד של אבלות בליל הסדר. הביצים, שאנחנו תמיד אומרים, זכר לקורבן, והילדים נורא אוהבים לטבול במי מלח, אומר לנו הרמ"א, לא, יש פה איזשהו עניין. זה לא כזה פשוט, כמו שאתם חושבים. אנחנו חשבנו שחוגגים פה גאולה של עם שלם, ו-let my people go, וכל מה שנהיה מהלילה הזה, ואומר לנו הרמ"א, לא, יש פה גם ממד של אבלות ושל חורבן, ואת החורבן על המקדש אנחנו מבינים, אבל אבלות זה מאוד מאוד חזק. זה אותו יום בשבוע. נכון, זה תמיד אותו יום בשבוע. זה תמיד אותו יום בשבוע.
וזה מעורר מחשבה, כי נכון, אנחנו תכף נגיע לזה, ובאמת הפתיע אותי, בתוך הלכות פסח אנחנו מאוד מכירים את כל הדברים המוכרים, וכאן הרמ"א קצת מכניס לנו פה ממד טרגי לתוך הלכות פסח. אגדת גולדשמיט נכתבה על ידי דניאל גולדשמיט, שחי במאה ה-20, והוא חוקר ופרשן, וגם חוקר תפילה, והוא מספר לנו על הרמי עובד אבי, נכון? אחרי, והיא שעמדה, שכולם שרים, מגיעים הפסוקים על הרמי עובד אבי, נכון? ואנחנו מפרשים את זה הלבן, ובעצם הולכים עם ההיסטוריה כמה צעדים אחורה. כי אם אמרנו שיציאת מצרים היא סיפור לאומי, אז בעצם למה להתחיל, למה לא להתחיל ממשה? משה מבשר את תחילת היציאה, את תחילת הבקשה לצאת ממצרים, היה אפשר להתחיל את האגדה ממשה. אז למה להתחיל בכלל בפסוקים של הרבה הרבה דורות אחורה? אומר לנו אגדת גולדשמיט, פסוקי פרשת וידוי ביקורים, אותם פסוקים של ארמי עובד אבי, היו שגורים בפי העם, ואף לשונם קלה ופשוטה. אוקיי, זה הסבר מאוד טכני אולי, אם תרצו. ובואו תראו מה כותב על זה שיבולי הלקט. נכון? בתוך ארמי עובד אבי, כתוב לנו וירד מצרימה, כל הסיפור, איך הגיע משפחת יעקב למצרים. כותב לנו שיבולי הלקט, רבי צדקיה בן אברהם, שחי באיטליה במאה ה-13, כותב לנו ככה, וירד מצרימה אנוס על פי הדיבור, באונס ירד ולא ברצון, לפי שהיה יודע שעתידים בניו להשתעבד שם. עד כאן אנחנו מכירים, נכון? משפחת יעקב ירדה למצרים כי היה רעב, וכי הסיפור התגלגל לשם, היו צריכים להציל את עצמם מהרעב, ואז הוא מוסיף עוד משפט, ואלמלא גלגול יוסף לא ירד לשם. אומר לנו בעל השיבולי הלקט, זה נכון שהיה רעב, זה נכון שהמשפחה של יעקב הייתה צריכה לשבור את הרעב, לרדת, להביא לחם הביתה, אבל הוא אומר, בלי יוסף לא היינו מגיעים לגלות הזאת. זאת אומרת, זה לא נכון שהיינו מגיעים בכל מקרה, כי היה רעב וכי היה מסובך, אומר לנו לא. אנחנו הגענו למצרים, והגלות הנוראית הזאת, השיעבוד, הוא בגלל יוסף. ושימו לב, אנוס על פי הדיבור, נכון? שזה גם כתוב לנו בתוך אותם פסוקים של ארמי עובד אבי, אומר לנו פירוש בית ישראל, אנוס על פי הדיבור, דיבה רעה שהביא יוסף אל אביו. זאת אומרת, הדיבור פה של, שכל כך משמעותי, ומי היה אנוס, אז זה בכלל לא יעקב, אלא זה יוסף. אומר לנו הפירוש הזה, זוכרים את יוסף שאמר לאבא שלו, אחים שלי ככה ואחים שלי ככה, ואני לא חושבת שיש הורים שלא מכירים את הסיטואציה הזאת, שבן אחד אומר על האחים שלו, אבל פה זה היה באמת הרבה הרבה יותר, הרבה יותר חזק. מה זה אנוס על פי הדיבור? הדיבה הרעה שהביא יוסף אל אחיו. זאת אומרת, עוד פעם, הסיפור הזה, המקור של כל הטרגדיה הלאומית הזאת של הגלות, היא לגמרי במשפחת יעקב, בתוך המשפחה הגרעינית שלו פנימה, ויש מימד של סיפור משפחתי, ולא רק הסיפור הלאומי. אומר לנו המדרש, שימו לב, אמר להם הקדוש ברוך הוא לשבטים, אתם מכרתם את יוסף לעבד, חייכם שבכל שנה אתם קוראים עבדים היינו לפרעו במצרים. מאוד מאוד חזק. אומר לנו הילקוט שמעוני במדרש, אתם לא שרים עבדים היינו לפרעו במצרים, רק בגלל שכל העם שלכם השתעבד לפרעו, לא, אתם צריכים לזכור גם מה הוביל לזה, ומה שהוביל לזה, זה לא רק באמת הרעב והסיטואציה הפוליטית שהייתה במצרים לפני, כשמשפחת יעקב חיה, אלא בעצם ההתחלה, נקודת ההתחלה היא המכירה של יוסף לעבד.
שזה מאוד קשה, יש פה משהו, המדרש הזה, יש פה משהו מאוד מאשים. זאת אומרת, אתם מכרתם את יוסף לעבד, חייכם שבכל שנה אתם קוראים, עבדים היינו לפרעו במצרים. תחשבו על, זאת אומרת, המדרש הזה מדבר עלינו, עלינו. כל אחד מאיתנו כאילו אנחנו מכרנו את יוסף. פעם דיברתי על יוסף ועל החטא הזה של מכירת יוסף, אני לא זוכרת אפילו באיזה שיעור, ואמרה לי מישהי, טוב, בוא נארגן אוטובוס, ניסע לקבר יוסף, נבקש סליחה, נכון? יש טקס כזה של בקשת מחילה של 10 אנשים, אמרתי לה, רגע, אני חושבת שלא הבנת את השיעור. אז זה נכון שהמדרש הזה מאוד מאוד מאשים, הוא מכניס אותנו לסיפור הזה, אבל אני לא חושבת שזה המסר. זאת אומרת, אני לא חושבת שאנחנו עכשיו צריכים כל אל הסדר להתכווץ בכיסא ולהגיד, רגע, אנחנו מכרנו את יוסף, כי לא אנחנו באמת מכרנו את יוסף. אני כן חושבת שהמדרש הזה אומר לנו, אתם צריכים לזכור את המהלך הזה, את הסיבוך המשפחתי במשפחה הזאת של יעקב, שהובילה היסטורית בסופו של דבר לגלות מצרים. אז זה מאוד מעניין, אבל אל תעלו עדיין על אוטובוסים לקבר יוסף, עוד לא סיימנו. אבל באמת זה מאוד מאוד עניין אותי שהיא אמרה, רגע, אני מרגישה נורא נורא אשמה, ובואו נחזור לשקופית שלנו. אז באמת מדרש באמת לא פשוט, אבל הוא אומר, גם אם לא ניקח אותו בתור האשמה, הוא אומר, אתם צריכים לזכור את זה, אתם צריכים לזכור את המכירה הזאת של יוסף לעבד. היא צריכה להדהד לכם בשולחן הסדר. עכשיו, המערי בעיריו חי במאה ה-16 בארץ ישראל, והוא כותב, מה העניין וירד מצרימה אצל ארמי עובד אבי? גם הוא שואל, למה באמצע הגדה, אחרי והיא שעמדה, אנחנו מספרים את הסיפור של יעקב ולבן, למה בכלל זה קשור? יש לנו כל כך הרבה דרמה, יש לנו את המכות, יש לנו את קריאת הים, יש לנו את ההצלה הגדולה, למה אנחנו נתקעים כאילו עם הפסוקים האלה? אומר לנו רבי יעקב בעיריו, תימה, תימה זה תמיהה, מה עניין וירד מצרימה אצל ארמי עובד אבי? ויש לומר, כי כל הגרמה, כל מה שגרם ליציאת מצרים הייתה קנאת יוסף, שקנאו בו אחיו. ומי גרם להם? לבן. אופ, הנה נכנס לנו עוד שחקן לבמה ההיסטורית. אומר לנו מערי בעיריו, זה לא סתם שאנחנו אומרים ארמי עובד אבי ומכניסים את הסבא. אומר לנו, לא, הכל התחיל שם. ותראו איך הוא מסביר את זה. שיעקב בתחילה עבד ברחל והחליפה לו, ואילו לא היה מחליפה לו, היה נושא את רחל בתחילה, והיה יוסף הבכור, ולא היו מקנאים בו, כי לא משפט הבכורה. אומר לנו בערי בעיריו, תראו, אם לא היה לנו את הסבא הבעייתי הזה במשפחה, את לבן, לבן הרשע, שבלבל שם את כל הזיווגים והזוגיות, ובמקום לתת ליעקב להתחתן עם רחל, הוא נתן את לאה, הוא אומר, שם שורש הבעיה, כי יוסף היה צריך להיות בכור, הוא היה צריך להיות הילד הבכור, ואם הוא היה ילד הבכור, לא היה קנאה, ואולי גם לא היו חלומות, והם לא היו זורקים אותו לבור, ולא היינו מגיעים למצרים. מאוד מאוד מעניין, יש בזה משהו שתהיתי בהתחלה, האם הוא זורק את כל האחריות על לבן, ואומר בסדר, בוא נאשים את לבן, ונהיה מבסוטים מעצמנו, אבל בואו נחשוב על זה רגע, שזה מאוד מאוד מעניין להכניס פה את האינטראקציות המשפחתיות של הסבא. אני תמיד מספרת שבשירות לאומי הייתי מדריכה בכפר נוער, והיו שם ילדים שנורא נורא רציתי לדחוף אותם קדימה ולהגיד להם, אתם תצליחו בחיים. אז מי שכבר שמע את הסיפור, איזה כיף לי שאתם במיוט. ואחד הילדים שקראו לו יוסי, והיה מאוד מאוד חמוד, הוא אמר לי, תראי אותך, לך יש עיניים כחולות, את נולדת פה, אבא שלך בטח מנהל בנק, החיים שלך תותים, אני אתיופי, ההורים שלי שלחו אותי לפנימייה,
אני לא אצליח בחיים כמוך, זה לא פייר. אז אמרתי לו, אתה יודע מה? יכול להיות שאתה צודק, אנחנו לא התחלנו באותה נקודת התחלה. אז אמרתי לו, א', אבא שלי לא מנהל בנק, אבל לא משנה. ואמרתי לו, זה נכון, יש משהו יותר מורכב בלהתחיל את החיים מנקודה שונה, ויותר קל לחיות פה בארץ עם הורים צברים ולא בפנימיה, זה נכון. אבל אמרתי לו, אני חושבת שהבחירות שלנו בחיים הן משהו שאנחנו צריכים לעשות, ולא רק שאנחנו צריכים לעשות, אנחנו צריכים לקחת אחריות עליהם. אז יש פה משהו מעניין שמערי בעיריו בעצם אומר, הכל אשמת הסבא. דרך אגב, יוסי הזה, פעם אחרונה ששמעתי עליו, הוא סיים קורס קצינים, אז אני חושבת אני מקווה שהוא הצליח בחיים. אבל באמת, מה שמערי בעיריו אומר לנו, הוא אומר לנו, לבן השם. ואני חושבת, רגע, שנייה, בוא נסתכל על זה בנקודת מבט אחרת. לכולם הייתה אחריות פה בסיפור. זה נכון שהחליפו ליעקב את אשתו, ואז הוא התחתן עם לאה. ואולי באמת יוסף היה אמור להיות הבכור. אבל מה לעשות, גם הקדוש ברוך הוא צד במשחק, ויוסף לא נולד בכור. אבל כן, משהו מעניין שאפשר לקחת מכאן, הוא אומר, מה שהוליד את כל הירידה למצרים, ובסופו של דבר, את יציאת מצרים, זה הקנאה. זה המריבה הקשה הזאת, בתוך משפחת יעקב. רבנו מנוח גם חי במאה ה-13 בפרובנס, והוא כותב, בהלכות חמץ הוא מצא כך, אנו נוהגים בקרפס, זכר לקטון את הפסים שעשה יעקב אבינו ליוסף, אשר בסיבתה נתגלגל הדבר וירדו אבותינו למצרים. גם רבנו מנוח, בדומה למערי בעיריו, אומר, קרפס, נכון? לימדו אותנו בגן שזה האותיות של פרח? לא. הוא אומר פירוש אחר לגמרי, בתוך קרפס יש פס, והפס יקטון את הפסים. הוא אומר ברגע הזה שבתוך המשפחה נוצר קרע, וקטון את הפסים הייתה באמת סימבול, היא הייתה סמלית, היא סימלה את זה שיעקב אוהב את יוסף יותר מאשר את שאר הילדים, והיה משהו מאוד ויזואלי, בבגד המיוחד שהוא תפע רק לו, אומר לנו רבנו מנוח, את זה אנחנו זוכרים, את תחילת הפורענות, את תחילת הדרמה הנוראית הזאת בתוך המשפחה, ואיפה היא התחילה? בעדפה של הילד הקטן עם כתונת הפסים, ואומר לנו רבנו מנוח, זאת הסיבה, בגלל זה נתגלגל הדבר וירדו אבותינו למצרים. הוא לא אומר בגלל הרעב, הוא לא אומר בגלל שהקדוש ברוך הוא אמר שעם ישראל ירד למצרים, נכון? אנחנו זוכרים את זה כבר מאברהם. אומר לנו רבנו מנוח, לא. הכל תמון בדרמה המשפחתית של יעקב, שהעדיף ילד אחד על פני אחרים, והכין לו קטונת פסים. אז מאז שלמדתי את זה של רבנו מנוח, כל פעם שאני אוכלת את הקרפס, אני אומרת, וואו. אני צריכה לקנות לכל הבנות שלי סמלה לליל הסדר, שלא יהיה תחושה של כתובת פסים. זה הדבר האחרון שאני צריכה. בואו נחזור לפסוקים, בואו נראה, נזכר טיפ-טיפה בסיפור יוסף, נקרא את זה מהר, ויקחו וישליחו אותו הבורה, והבור ריק, אין בו מים, וישבו לאכול לחם, וישאו עיניהם ויראו, והנה אורחת ישמעאלים באה מגלעד, וגמליהם נושאים נוחות וצורי ולוט, הולכים להוריד מצרימה. ויאמר יהודה אל אחיו, מה בצע כי נהרוג את אחינו וכיסינו את דמו, לכו ונמכרנו לישמעאלים, וידנו אל תהי בו, כי אחינו בשרנו וישמעו אחיו. ויעברו אנשים מדיינים סוחרים, וימשכו ויעלו את יוסף מן הבור, וימכרו את יוסף לישמעאלים, ב-20 כסף ויביאו את יוסף מצרימה. ותראו גם פה, כשרשי נזכר בקטונת הפסים, הוא מזכיר לנו את הקרפס, לשון כלי מילת, כמו קרפס ותחלת. אז גם רשי עושה את החיבור הזה, בין הקוטונת המפורסמת, שאחר כך מביאים אותה מלאת דם, אל אבא, אל יעקב, ובין הקרפס. אבל הנה, שימו בראש את הישמעאלים, ואת המדיינים, כותב ככה, הבן איש חי בספרו על פסח, טיבול ראשון, נכון אנחנו טובלים בליל הסדר, טובלים וטובלים,
זה שהוא קרפס בחומץ הוא זכר לסיבת קושי השיעבוד שהיה בשביל מכירת יוסף עליו השלום. אז באמת גם הבן איש חי מכניס פה לתוך הטקסיות של ליל הסדר, לתוך הטיבול שאנחנו מטבלים, הוא מכניס את יוסף. והנה הוא אומר עוד משהו מעניין, שהטבילו קטון את הפסים שלו בדם, ומחרוהו, וגרמו צער ליעקב אבינו עליו השלום, וזה נרמז בקרפס. והיינו אותיות כף ריש הם סוף מחר, נכון? במחר יש שלוש אותיות מם, כף ריש, אומר לנו כף ריש זה המחירה, ואותיות פס הם ראש פסים. אז גם הבן איש חי אומר, כשאתם טובלים בליל הסדר את הקרפס, במובן מסוים אתם טובלים את קטונת הפסים בדם. מאוד קשה, מאוד מאוד קשה לקרוא את זה, מאוד קשה הקונוטציה הזאת. הייתה דרמה מאוד גדולה כשהאחים שיקרו ליעקב ואמרו, טרוף טורף יוסף, והבן איש חי אומר, כשאתם יושבים בשולחן, תשחזרו את זה. מאוד טרגי, אנחנו לא כל כך רוצים לדמיין את עצמנו טובלים את הקרפס בדם, אנחנו לא רוצים גם במובן מסוים לזכור את, את הסיטואציה הזאת שבה אחים משקרים לאבא שלהם שאחיהם מת, וגם אנחנו לא כל כך, קשה לנו לזכור מחירה של אח, טרגדיה משפחתית מאוד גדולה, ועדיין אומר לנו הבן איש חי, אתם צריכים ממש ממש לשחזר את זה. ממש ממש לשחזר את זה בתוך האוכל, בתוך כל הטקסיות הזאת שמלווה את הסדר. אנחנו יודעים ממסכת פסחים שמדברים על טיבול, על זה שאנחנו מטבילים, בשביל שיהיה מיוחד, בשביל שהילדים ישאלו. אבל בן איש חי אומר, זאת המשמעות הבסיסית, אבל המשמעות העמוקה היא באמת לזכור את סיפור יוסף. גם הגאון מווילנה כותב פירוש על חד גדיה, זוכרים שדיברנו על חד גדיה, מה המשמעות של השיר הזה, הפיוט הזה, לקראת סוף ליל הסדר? וכך הוא כותב, חד גדיה הוא הבכורה, שלקח מעשיו ונתן ליוסף. אז קודם כל, הוא אומר שיש כאן, עוד פעם את משחקי הכוח בין האחים, הוא אומר גם בדור הקודם, גם יעקב בעצמו גנב את הבכורה מאחיו, גם אצלו הייתה טרגדיה משפחתית, נכון? זוכרים שעשיו גם הוא רצה להרוג את יעקב, ויעקב ברח, בעצם יש פה משהו שהוא משחזר דור אחרי דור, ושונרה הם השבטים שמכרו ליוסף בשביל הבכורה, הוא מדבר על קנאה וקטונת פסים, ואת הקלבה, הם המצרים, בשביל חטא זה נשתעבדו למצרים. מה שאומר לנו פה אגרה על חד גדיה, הוא אומר, אנחנו לא יכולים ללכת לסוף שרשרת המזון של חד גדיה, ולהגיד, בהכל אשמים המצרים. לא. האחריות שלנו היא זו שהתחילה את השיעבוד, והיא זו שגרמה לזה. ולא רק שהוא מדבר על הדור של יוסף והאחים, אגרה הולך דור אחד אחורה, ומכניס לנו את יעקב ועשיו לסיפור. בעצם היריבות הזאת בין האחים, היא משהו ששחזר את עצמו במשפחת יעקב, דור אחרי דור. תחשבו בעצם שמההיסטוריה של ספר בראשית, תמיד הייתה בחירה של ילד אחד על פני ילד שני. זה התחיל בקין והבל, במובן מסוים אברהם ולוט, ואחר כך יצחק וישמעאל, ואחר כך יעקב ועשיו, עד לדור של בני יעקב שמנסים להוריד את יוסף מעל במת ההיסטוריה. זאת אומרת שבכל המשפחות האלה יש הרבה הרבה דם רע, הרבה מאבק, הרבה קנאה, ובעיקר ויכוח, מי יהיה זה שימשיך את אבא? מאוד קשה. גם לגבי אחד מי יודע, נכון, אנחנו תמיד רגילים להגיד של 11 כוכביה, יש לנו כוכבים בחלום של יוסף, ו-12 שבטיה הם האחים, זה ברור, אבל יש גרסה שונה שמצאו אותה דווקא בגניזה הקהירית, שבה כתוב ב-11 לא כוכבים, אלא כתוב 11 אחרי יוסף. זאת אומרת, אם חשבנו שהשבטים זה ככה משהו מורפל, כי חיפשו משהו למספר 12,
אז בגניזה הקהירית כתוב שבאמת 12 זה אחים, אבל 11 זה אחי יוסף, זאת אומרת הם חבורה, הם מספר בפני עצמו, והם סוג של opponents, שיש לנו בעצם משני צידי המתרס, מצד אחד יוסף, שהוא הבן האהוב עם כתונת הפסים, ומצד שני עומדים 11 כוכביה, 11 אחי יוסף, שעומדים מולו ואומרים, רגע, במבחן ההיסטוריה, במי הקדוש ברוך הוא יבחר? במי אבא יבחר? אנחנו לא רוצים שאבא יבחר את יוסף, אנחנו צריכים להזיז אותו מהדרך, אנחנו חייבים לנטרל אותו. אבל גם באחד מי יודע, נכנס לנו הסיפור הזה של האחים, בתור, נכון, שרה ג'ו צודקת, זה לא, אבל יכול להיות שבמנגינה של הגניזה הקהירית, זה כן מתחרז, או יכול להיות שהייתה להם מנגינה יותר מוצלחת ממה שיש לנו. ובמנהג יהודי ג'רבה, היו נוהגים באמצע הגדה של פסח, באמצע המגיד, לעצור ולספר את סיפור יוסף ואחיו. זאת אומרת, אם עד עכשיו אמרתי שסיפור יוסף הוא הסוד, הוא מה שהולך מתחת לפני השטח של ההגדה, אז אצל יהודי ג'רבה זה ממש מעל לפני השטח, זה ממש out there, ממש הם יושבים, עוצרים את הטקסט, מזיזים את האגדות החוצה, הצידה, ומספרים את סיפור יוסף ואחיו, שזה שאלה, שאלה גדולה. עוד פעם אומרים לנו הסיפור של יציאת מצרים, הסיפור של גלות מצרים לא התחילה בעם גדול, היא התחילה במשפחה אחת, ויותר מזה, היא התחילה בדרמה הגדולה הזאת שהייתה בתוך המשפחה הזאת. הירושלמי, התלמוד הירושלמי בפסחים פרק י' אומר לנו מניין לארבעה כוסות. עכשיו אם אני אשאל את עצמנו, את הילדים שלנו, מה זה ארבעה כוסות? הם ידקלמו, והוצאתי והצלתי וגאלתי ולקחתי ארבע לשנות גאולה. זה הפירוש שאנחנו מכירים. זה הפירוש הידוע, המקובל, הפשוט. והנה הירושלמי אומר לנו משהו אחר. מניין לארבעה כוסות, רבי יהושע בן לוי אמר כנגד ארבע כוסות של פרעו. וכוס פרעו בידי, והשחט אותם אל כוס פרעו, והייתן את הכוס על יד פרעו, ונתת כוס פרעו בידו. אומר לנו הירושלמי, זוכרים את סיטואציה של יוסף בתוך הכלא, מפרש חלומות? תראו, כתוב שם בפסוקים של שר המשקים, ארבע פעמים את המילה כוס. עכשיו הייתי אומרת, מה זה משנה? למה אנחנו שותים ארבע כוסות של לזכור את הכוסות של פרעו? פרעו, he's the bad guy, הוא האדם הרע בסיפור. למה אנחנו צריכים לשחזר את זה בגללו? אבל בעצם פרעו הוא אחד מהשחקנים המרכזיים בסיפור יוסף, בזכותו יוסף. יוצא מהכלא, בזכותו יוסף עולה לגדולה, וגם בזכותו יוסף מציל מרעב את המצרים, ומה שחשוב לנו, הוא מציל מרעב את המשפחה שלו. אבל גם פרעו זה שהופך ממלך טוב, ממלך שמכיר את יוסף, למלך שלא ידע את יוסף, ובסופו של דבר הוא האויב, אחד מהאויבים המיתולוגיים והכי גדולים שלנו, שגרם לכך שבאמת, ארגן סוג של שואה, נכון? כל הבן הילוד, היאורת השליחו, והוא בעצם מהדהד את יוסף. בהתחלה הוא הכיר אותו, ואז הכל היה טוב ליהודים, ואחר כך הוא מאוד מאוד אכזר, ומאוד מאוד נוקשה. אבל באמת הסיפור הזה לא התחיל בפרעו. ארבע כוסות לפי הירושלמי מהדהדות את פרעו, אבל הסיפור הוא עלינו, על המשפחה, ולא על פרעו, אבל זה עדיין מעניין. אז שנייה בוא נדבר על מה ראינו עד כאן. בעצם מתחת לפני השטח בהגדה של פסח, מעבר לסיפור הלאומי הגדול, מעבר לדרמה הגדולה ומעבר לפליימוביל שעומדים לנו על שולחן הסדר בין מפות כחולות ויוצאים ממצרים, הסוד של ההגדה אומר לכו אחורה אל משפחת יעקב, אל יוסף, ותראו שהסוד תמון שם, בטרגדיה הגדולה הזאת, בריב הנורא הזה בין אחי יוסף, שמביא אותם לרצות להרוג את אח שלהם, וגם לרצות אחר כך למכור אותו,
ובעצם להוציא אותו מהשושלת המשפחתית, ולחשוב שככה הם פותרים את הבעיה, וככה הם מתמודדים עם הקנאה. עכשיו, כמו שאמרתי, ספר בראשית הוא ספר של יחידים, הוא לא ספר של עם, וכמו שאמרתי, מההתחלה, כל פעם נבחר מישהו מוצלח יותר על פני מישהו שנדחה הצידה. החל באמת מקין והבל, ואברהם ולוט, וישמעאל ויצחק, ואחר כך יעקב ועשיו, ונולדים ליעקב 12 ילדים, 13 ילדים, והם מסתכלים אחורה בהיסטוריה המשפחתית, והם אומרים, רגע, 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 מה הלך פה? כל הדורות האלה אחורה בספר בראשית, תמיד יש אחד שנבחר. יש ה-chosen one, there's a chosen one. ומה קורה לכל השאר? השאר נדחים הצידה בסיפור ההיסטורי, ואומרים לעצמם, אחרי יוסף, אנחנו לא מוכנים להיות אלה שמזיזים אותם הצידה. אז במקום לתת להיסטוריה להמשיך, כמו שהמשיכה עד עכשיו, הם גם מסתכלים על אבא שלהם, שגנב את לקח את הבכורה, הם אומרים, אנחנו נפעל אקטיבית כדי לשנות את ההיסטוריה, כדי שיוסף לא יהיה הבן הנבחר, ואנחנו נזוז הצידה. ומה שהם לא יודעים אחרי יוסף, זה שהקדוש ברוך הוא לא מתכנן שרק בן אחד ימשיך את השרשרת. הקדוש ברוך הוא מתכנן שהחל מספר שמות, המשפחה תהפוך לעם, ולא צריך לבחור אף אחד, אף אחד לא צריך להיבחר על פני השאר. אבל הקנאה הזאת אוכלת אותם, כל כך קשה להם, ובמובן מסוים אפשר להבין אותם, לראות שאבא אוהב את הבן הזה, וקטון את הפסים, in their face, הם כל הזמן רואים אותם מולם, סמל הזה לאהבה של האבא את אותו הבן, והקנאה מוציאה מהם את הרע ביותר, והם רוצים להרוג אותו, ולמרות שהם לא הורגים אותו, הם טובלים את הכותונת בדם ומביאים לאבא, שזה מעשה אכזרי מהן כמוהו, להגיד לאבא, הנה הפכת להיות אב שקול. ועד כאן הסיפור הזה נראה מאוד מאוד טרגי, וגם הבאתי מקורות שאמרו שיש פה זכר לאבלות, ושאנחנו צריכים לשיר עבדים היינו בגלל שמכרו, אנחנו מכרנו את יוסף לעבדות, אבל אני רוצה להגיד שלמרות שבאמת יש פה הזכורים לכך שאנחנו צריכים לזכור את משפחת יעקב ואת הטרגדיה הזאת, בסופו של דבר יש סוף טוב. There's a happy end. כי אחרי יוסף מגיעים למצרים, ואחרי כל המהלך החינוכי והטריקים שיוסף עושה להם, יש התפייסות. בסופו של דבר, הם אומרים לו, אחרי שאבא מת, אל תכעס עלינו, והוא אומר להם, אני לא כועס. וכל המשפחה יחד, כולה הופכת להיות לעם ישראל. אף אחד לא נדחה החוצה. אין לנו עשיו או ישמעאל שיורדים מעל במת ההיסטוריה, כי כל המשפחה נבחרת להמשיך את עם ישראל. עכשיו, שנה שעברה, אני לא יודעת מה איתכם, אבל אני לראשונה עשיתי ליל סדר בבית שלי, עם המשפחה הגרעינית שלי, וזה היה מורכב. ופתאום הבנתי שזה לא מורכב לי שאימא שלי לא עשתה לי את הזרוע, זה אמנם היה מורכב, אבל מה שבאמת היה מורכב לי זה שאיפה המשפחתיות? איפה הריבים, מי יישב ליד הדודה ומי יישב ליד הסבתא? כי אחד הדברים המרכזיים של ליל הסדר זה המשפחה. זה המשפחה במובן הרחב שלה. ולכן לדעתי דווקא אנחנו צריכים להסתכל על הסוד הזה של יוסף ואחיו, ולהגיד, כן, אנחנו זוכרים את הקנאה הגדולה, אנחנו זוכרים את המורכבות הזאת, אנחנו לא שוכחים אותה, אנחנו לא מטטים אותה מתחת לשטיח. אבל מה שאנחנו כן אומרים, אנחנו אומרים שעכשיו אנחנו משפחה שנרפאה. כל 12 האחים יושבים איתנו בשולחן, כולם יחד, אף אח לא נדחה החוצה. לכן יש ארבעה בנים, כי ארבעה בנים מסמלים הרבה ענפים במשפחה. אני בטוחה שכשתשבו בליל הסדר, או לא בטוחה, אבל בהרבה משפחות, יש חלק מהמשפחה שמורכב איתה יותר, ויש חלק שמורכב איתה פחות, ויש את הדיונים מי יהיה עם מי ובאיזה שנה, ליל סדר הוא סיפור של משפחה. ואומר לנו מי שכתב את ההגדה, שכשתגלו את הסוד הזה של סיפור יוסף ואחיו, תדעו שהדבר הכי חשוב זה משפחה. וגם כשאתם יושבים במשך 2000 שנה, כל שנה, וקוראים את ההגדה של ליל הסדר, אני רוצה שתזכרו את הדרמה הגדולה של היציאה ממצרים, את זה שלא חוזרים למצרים, אבל אני גם רוצה שתזכרו את המשפחה.
איך קנאה יכולה לפרק משפחה. ובערב הכי משפחתי בשנה, תזכרו שצריך לדעת להתמודד בטוב ובשלום אחד עם השני. אנחנו לא יכולים להרשות לעצמנו עוד קרע משפחתי, כמו של יוסף ואחיו, וגם שאם הם הצליחו, אחרי טרגדיה כל כך גדולה, אם יוסף הצליח לסלוח, אם האחים הצליחו לכונן את עם ישראל כולם, גם אנחנו יכולים להתמודד עם מורכבות, עם הדודה, שאנחנו לא רוצים לשבת לידה, עם הילדים או אחיינים שעושים רעש, וזה נורא מרגיז, כי אנחנו נורא רצינו לספר את החידוש שיש לנו על ההגדה השנה. ובאמת, האחים התפייסו, ועם ישראל אמנם עבר גלות קשה מאוד במצרים, אבל הצליח לצאת משם. והממד הזה של המשפחתיות אומר לנו, ליל הסדר הוא סיפור של גאולה של עם, והוא גם סיפור קטן על משפחה שהצליחה להתגבר על השבר, שהצליחה לשבור את התבנית של ספר בראשית, שתמיד אחד נבחר ואחד נדחה, והמשפחה הזאת הצליחה להתאחד מחדש. בסוף הספר מבקש יוסף, קחו את העצמות שלי לארץ ישראל. אני רוצה שכולנו יחד נעלה לארץ ישראל, אני לא נשאר במצרים. אתם לא משאירים אותי כהאח הנדחה שהיה, אולי בזכותו יצאנו ממצרים, והוא הביא לנו את הדרמה הזאת, אבל כולם עולים ביחד. והסימבוליות הזאת, שהעצמות של יוסף חוזרות עם כל עם ישראל, היא בעיניי חותמת את הדרמה הקשה הזאת. ואם המשפחה של יוסף ואחיו, עם 12 אחים, ואחות, הצליחו להתגבר על השבר הנורא הזה, שמהדהד אלינו מהקרפס, ומהאפסים, ומהתייעות, שאומר רשי שאנחנו צריכים ללכת כמו שיירת ישמעאלים, אם הם הצליחו להתגבר על זה, גם אנחנו נצליח לשבת, או אמורים ללמוד מזה. להצליח לשבת בסדר משפחתי, לנשום עמוק, גם אם זה לא בדיוק הכי נוח לנו, כי משפחה זה ערך חשוב ביותר. וזה מה שאנחנו לומדים פה מהשכבה התחתונה, מהסוד הזה שתמון בתוך ההגדה. אז א', אני מאחלת לכולכם שהשנה יהיה סדר משפחתי, שלא יהיו בידודים, שנצליח לשבת עם כל מי שאנחנו רוצים, ומי שאני יודעת שיש פה אנשים שנורא נורא רצו לנסוע לחוץ לארץ, אז אני מקווה שאם לא השנה, אז שנה הבאה, אבל עדיין יותר קל השנה משנה שעברה, ושנצליח לשמר משפחתיות, כי זה אתגר לכולם, תמיד, ושנצליח לנשום עמוק ולהסתכל על משפחה שיושבת איתנו בשולחן הסדר, ולהגיד, וואו, תראו, אין לנו קטונת פסים, ואין לנו קנאה, וזה נכון שתמיד היו פילוגים בעם ישראל, והרמוניה לא החזיקה המון, אבל תסתכלו ימינה ושמאלה בשולחן הסדר, ואולי בזכות זה שיוסף מציץ אלינו מבין הדפים של ההגדה, נהיה יותר קשובים ויותר סלחניים, גם בלילה, הכי משפחתי שיש. אז אני מאחלת לכולנו גם שנהיה בריאים, כי המחלה הזאת עדיין מהדהדת פה מסביבנו, שנצא מהמגיפה הזאת, שיהיה לנו הרבה משפחתיות והרבה שמחה השנה, וחג שמח. רבנית חמוטל שובל, תודה רבה. תודה לכולכם שהייתם איתנו הערב. תודה לבתי על דברי הברכה, הנעימים והחמים. תודה לשרה, תודה למישאל, וברכת חג פסח כשר ושמח בחיק המשפחה. חג שמח.